שלום לעיתונאי גל סיירנה, שלום לדוקטור יובל קרניאל, מומחה למשפט ותקשורת, ושלום לרני רהב, בעלים ומנהלים של רן רהב תקשורת. יכול להיות שבהמשך תצטרף אלינו גם אריאנה מלמד. אני שמעתי את ההתבטאויות של כל אחד ואחד מכם בנושא, ואני מבינה שכולכם, שלום אריאנה, תכף היא מצטרפת אלינו, שכולכם בעצם מבינים שיש פה בעיה. יש פה בעיה. השאלה אם באמת הרשת שהייתה אמורה לתת פתחון פה לאנשים השקופים הפכה לארץ אוכלת יושביה. לא ארץ אוכלת יושביה, אבל בפירוש מקום מסוכן. כלומר, הרשת שאנחנו נעזרים בה, והיא באמת נותנת במה לקולות רבים וחשובים, וגם תופעת השיימינג עצמה, שאנחנו עשינו בה שימוש, הייתי אומר, אפילו חינוכי, בטיסת השוקולד, כדי לבוא ולדבר על הישראלי המכוער מול הישראלי הלא מכוער. אבל לצד היתרונות של הרשת יש גם סכנות משמעותיות. והסכנות הן באמת כמו במקרה המצער שקרה בשבוע שעבר, שהדברים יוצאים משליטה, שהביוש ברשת מתגלגל כמו כדור שלג, והתופעה הזאת כשהיא פוגעת באדם פרטי, ובאדם פרטי שלא רגיל לעיסוק התקשורתי, בפירוש זה יכול להביא למצוקה מאוד מאוד קשה, לטראומה. צריך לשנות את החקיקה, יגאל? לא, אני לא חושב. אני גם לא חושב שהמצב מסוכן, אני חושב שהתועלת והיופי שברשת עולים בהרבה על הבעייתיות ועל הקירות. נשאר שם עוד יופי? מה? נשאר שם עוד יופי עם כל מה... הרבה. השיח האלים והמלוכלף שמתנהל שם? לא, יש שיח אלים, ולצד זה אני מאוד פעיל בפייסבוק, יש לי 11,000 עוקבים, אני עוקב אחרי המון אנשים, יש שקיפות גדולה, יש יופי, יש יכולת להביע דעה להמון אנשים שמעולם לא היה להם קול. אני חסיד גדול מאוד של הרשת, אני חושב שאנחנו עוברים מהפכה, שאנחנו בעיצומה, ואנחנו תוך כדי תנועה נגבש כל מיני הסכמות. רני רהב, צריך לשנות את החקיקה? אני חושב שעם כל הכבוד לדמוקרטיה, והדמוקרטיה במדינת ישראל היא נר לרגלי כולנו, החקיקה חייבת להיות. אני מאוד מופתע ש-120 חברי כנסת, שחלקם שמענו כאן מדברים במליאה, אף אחד מהם לא הביא שום הצעה לחוק בעניין. עכשיו אני אומר עוד פעם, דמוקרטיה, ערך עליון, אבל רישיון להרוג גם בפה, במילול, אין לאף אחד מאיתנו. עכשיו, מה שקורה הוא שאנשים לא שמים לב, הם בבית, הם על המקלדת, והם פשוט יורים. אז נכון, זה לא רובה, ונכון, זה לא רימון, אבל מילים הם לפעמים הורגות. עכשיו, יש אנשים חזקים, שזה לא מעניין אותם, זה עובר על ידם, אבל רוב האנשים, רוב בני האנוש, הם אנשים שקשה להם לקבל את הכללות המטורפות האלה. אז יש חוק, הרי אפשר לתבוע. לא, החוק הוא מאוד בעייתי. אבל למה לא? החוק הוא מאוד בעייתי, רינה, יש חוק לשון הרע. לא, יש חוק, הוא לא בעייתי, השאלה למה אין תביעות. וכשיש תביעות אולי הענישה היא לא ענישה מספקת. קודם כל יש תביעות, כבר היו תביעות בלשון הרע על מה שמתרחש ברשת. אחת המפורסמות זה עם אותו סופרמרקט שהאישה כתבה והוא תבע אותה. אבל רוב האנשים לא רוצים ללכת עכשיו למשפטים ולשלם מיליונים לעורכי דין. אין לציבור פה כבר בכסף להתעסק עם זה. הפתרון הוא לא בכך משפטי. יש פה בכל זאת משהו באמת חדש. יש פה תקשורת חדשה וכללי משחק חדשים. והחוק הקיים יכול במקרים מסוימים לעזור, אבל צריך להבין שחלק גדול ממה שקורה ברשת, בתופעת הביוש, הוא לא בהכרח לשון הרע במתכונת המוכרת לנו, במתכונת הוותיקה. בגלל שלפעמים, אני אתן דוגמה, לפעמים הפוסט המקורי שמצית את אותה דלקה, את אותה תבערה, הוא בכלל לא לשון הרע. ודווקא הדברים שמתווספים מאוחר יותר. עכשיו גם הם, חלקם הם לא לשון הרע, זה סתם לפעמים קללות וגסויות ואיומים. כלומר, יש פה תופעה שגם קשה לשים... אגב, איומים זה גם בעיה לפי החוק. אבל שוב, קשה לשים את האצבע לפעמים על אדם אחד שהוא האחראי. יש פה תופעה שה... רגע, אבל רגע, שנייה, רגע, יגאל, אני רוצה להגיד שלום לאריאנה מלמד שמצטרפת אלינו. שלום, רינה, בבקשה להנגיש את האולפן לנכים, תודה. אנחנו, כן, אני רוצה לשאול אותך, באמת החוק הוא בעייתי או שהחוק הוא מספיק כדי להתמודד עם אותם מפרי חוק ברשת? בואי נתחיל קצת לפני החוק. שמו הטוב של אדם הוא זכות קניינית. יש לכל אחד מאיתנו זכות לשם טוב. כל מי שדורך לנו על הזכות הזאת, כל מי שעושה את צרכיו המילוליים על הזכות הזאת, הוא מועמד פוטנציאלי לתביעת דיבה. אין לי דרך אחרת להגן על הקניין הזה, ואין לאף אחד דרך אחרת להגן על הקניין. ואת מנהלת כמה תביעות כאלה, אני מבינה. רגע, לא, אני לא מנהלת. אני הגשתי 2. הזכותו של יגאל סיירנה לשמוע טוב היא זכות שהיא כמעט מוחלטת.
מי שפוגע ביגאל סאונה, מי שמאיים עליו בניסיון להשתיק אותו, מי שמכפיש אותו, מי שכותב עליו דבר שקר, כן? יגאל סאונה רשאי להגיש תביעת דיבה נגדו, ומחוקק דווקא מעודד את האפשרות הזאת. זה מאוד קל. יש הליכים, שנייה אחת. כי אנשים... יש הליכים מאוד קצרים. לא בגלל זה. זה המון כסף. לא, זה לא נכון, רני. סליחה, אתה מדבר שטויות. זה לא נכון. זה אגרה. בוא נדבר יפה. זה אגרה. אני מצטערת, זה שטויות. זה אגרה. משלמים אגרה, מגישים תביעה בסדר דין מקוצר. ומי נלך אותה? אתה בעצמך. לא, סליחה, לא כולם יש להם פה ורבלי כמו שלך, עם ידע כמו שלך. יש לשכות משפטיות. לא, סליחה, זה לא מדויק. יש לשכות משפטיות. המדינה צריכה לבוא בנושא החקיקה ולהציע עזרה לציבור. יש עזרה כזאת. בעזרה, על מנת שאנשים יגישו, ירגישו בנוח. רני, בכל אוניברסיטה יש לשכות משפטיות. אני לא כולם כמוך שיכולים להגן על זכות נוספת ושום סמכות נוספת. אבל זה לא למדינה. זה לא למדינה. על מה שרני מציע, לא חקיקה ולא זכויות. אבל יגאל זה לא ולא למדינה. יריב, רגע, ולא לא, יריב זכות לבני אדם. לא, זה זכות לנפגעים. כמוך וכמוני. זה יותר חזק מאיתנו. חקיקה. אני לא רוצה יגאל, חקיקה. יגאל, אבל זה יותר חזק מאיתנו. לא צריך חקיקה. צריך, מה שצריך זה להזדה. זה לא קשור ליריב לבין, זה קשור לציבור. שאתה חייב לעזור לו במקרה הזה, דווקא אתה כהוגה דעות, אתה חייב להבין את זה, הציבור חלש, רגע, הוא לא יודע להתמודד עם זה. לזכור, ואריאנה אולי תסכים איתי, שדבר ראשון, עצם קיום הרשת הוא עזרה גדולה לציבור. על זה ביקורה. בוודאי. אבל נברך על זה. כאילו זה העיקר. אריאנה עברה שיימינג, אתה עברת שיימינג, אני עברתי שיימינג. אבל אנחנו אנשים חזקים, ואם את לא היית אישה חזקה, לא היית שורדת בכלל את החיים. אז בואו נדבר. את אישה מאוד חזקה, ואת יודעת להתמודד עם הקשיים שלך. ואת יודעת לנהל את זה, ואנשים גם, יהיה להם קשה גם להתמודד איתך. אבל רוב הציבור אין לו את האפשרות הוורבלית שלך. רני, אבל מה אתה מדבר? זה מפחיד להתחיל להתמודד במערכת משפטית. והחוק יצטרך להגן על העניין. כולנו עברנו שם, אני רוצה ריאנה לשמוע. מה שרני אומר כל כך מנותק מהמציאות, שאני לא מבינה מאיפה להתחיל בכלל. בבית משפט השלום הולכים, ניגשים לגזברות, משלמים אחוז אחד מ-60 אלף שקל, כמה זה? 600 שקל, ומגישים תביעה. את יודעת כמה זה 600 שקל? כן. אז בואי אני אספר לך משהו. אני יודעת כמה. אמא שלי, אמא שלי, 120 מתנדבת באותו בית משפט כדי לעזור לאותם אנשים להגיש את הפסיכולוגיה הכל, בכל הדברים. זה לא פשוט, תאמיני לי. אין שום עורך בשום חקיקה נוספת. בואו נשאיר את העניינים למה לא מגישים תביעות? מפני שממשיכים לתבוע לאנשים ברשת. אף אחד פה לא לומד אזרחות, ואף אחד לא יודע מה הזכויות שלו, ואף אחד לא מבין במה מותר ומה אסור לומר ברשת. אני חושב שהפתרון באמת לא תמיד משפטי. רוב האנשים חושבים שמותר לקלל ומותר להגיד כל דבר על כל אחד. אבל עניין, השאלה היא, באמת כמו שאת אומרת, השאלה היא לא רק על הזכות המשפטית, אלא באמת גם תרבות הדיון שלנו. אין תרבות דיון, אין. אני חושב שאחד הדברים החשובים... אתה רוצה להתחיל לחנך את כל הציבור הזה? אני חושב... כן, כן. החינוך, א', ברירה. כן, צריך לעשות כללים. כללים של שיח הוגן ברשת, כדי לא לפגוע בזכות באמת של אנשים להתבטא באופן חופשי. צריך לזכור את חופש הביטוי שהוא ערך מרכזי לא פחות מאשר כבוד האדם. אבל צריך לבוא ולהגיד לאנשים, אתם תעשו שימוש בחופש הביטוי שלכם, בלי השפלה, בלי ביזוי. אבל ידידי הטוב, אני רוצה לשאול לך, הרשת יש בה משהו מגונן כאילו, גם כחלק משתמשים באנונימיות, וגם אני חושבת על כמה אנשים, את הדברים שהם כותבים ברשת, אם הם היו אומרים בטלוויזיה, היו גמורים, הם לא היו מעיזים להגיד את זה בטלוויזיה. נכון, כי יש ברשת אשליה, יש ברשת אשליה של מקום אינטימי ומקום פרטי. שמותר בו, שמותר בו. זה אשליה, אבל אסור בו, כי זה מקום פובי. אבל זה מאפשר לכל אדם, לא רק לנו ולרינה מצליח להופיע. וזה דבר גדול, החופש הביטוי החדש הזה. אז זה ויכוח, יגאל. שמגיע לכולם. השאלה היא מותר להם לכתוב. לא, אחת האם מותר להם לאחל לך מוות באינטרנט? התשובה היא לא. האם מותר להם לאחל שהילדים המדהימים שלך יקרה להם משהו? התשובה היא ממש לא. ואני רגע רוצה לפנות אליך. אתה בא מהמרכז הבינתחומי. כולנו יודעים מה התרומה שלכם לחברה הישראלית, ואני חושב שדווקא אתם, כאנשים שעושים הרבה מהפכות, יחד עם פרופסור רייכמן, להרים נושא שאתם תקראו דרך האינטרנט לכל הציבור הישראלי, הציבור של חברתי מימין שחושבת ש-600 שקל זה בסדר, ואני חושב שזה לא קל, אבל אני מכבד את דעתה, שהסטודנטים שלכם יפתחו קו פתוח באינטרנט ויזמינו את הציבור הרחב ויגידו, פגעו בכם, אנחנו נגן עליכם בבית משפט, על מנת שהציבור יתחיל להבין שזה לא פשוט, ואתם כאוניברסיטה מהחשובות במדינת ישראל, שבאמת גם פרופסור רייכמן וכל
שלכם, מהתלמיד האחרון ועד למרצה האחרון, עשיתם מהפכות, הגיע הזמן לעשות את זה בגדול ומיד, כי אנחנו חייבים לטפל בזה, כי אתם צריכים להבין, זה קשה. אנשים פה מאוד חזקים, הציבור לא חזק. אני רוצה, אריאנה, בכל זאת שתסרטטי לנו את הפתרון האפשרי, לצאת מהמצב הזה שהוא בלתי אפשרי. תראי, כיוון שאני עוקבת אחרי הרשת בכמה שפות, אני רוצה להגיד לכם שהמצב הזה הוא ייחודי לישראל. זה בטוח. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם איפה זה התחיל. אני הייתי נוכחת כשזה התחיל בישראל. זה התחיל בישיבת המערכת בוויינט שבה אישרו טוקבקים. ואני זוכרת שאני אמרתי להם שאנחנו יוצרים מפלצות. מפני שקורה משהו לאנשים... האלימות הישראלית לא התחילה בוויינט, בואי נהיה ישרים. אני לא מדברת על האלימות הישראלית התחילה עם הכיבוש. ודווקא עכשיו וויינט מאוד מקפידים, דרך אגב, אני מספר לך שהם כותבים מילות נאצה, ואתה פונה, הם מצפים לזה. אבל מצד שנייה צודקת, צריך לטפל בזה ומיד. תן לי להסביר מה קרה. אבל אני גם חייב לומר שזה נכון, זאת לא תופעה ייחודית לישראל. אולי בישראל יש אלימות מיוחדת, אלימות המילולית, אבל התופעה של השיימינג היא תופעה עולמית. יש ספר שלם שנכתב על מקרים כאלה בארצות הברית. המקרים של השיימינג, כן. אני מדברת באופן כללי על תרבות דיון אלימה. בעיקר, שיימינג זה נדיר יותר. אני מדברת על האלימות של... מה שכבר איננו תרבות דיון, אלא תרבות של אלימות לשמה. והאלימות הזאת היא בכל מקום בחברה הישראלית. את מוצאת אותה על הכביש, את מוצאת אותה בקופת חולים, בבית ספר, בצבא הכיבוש, בכל מקום. אבל מה שוויינט אפשרו, הם היו הראשונים לעשות את זה, הם אפשרו לאנשים להתבטא באנונימיות באופן אלים. עכשיו, קורה משהו לאדם שיושב מאחורי מקלדת אצלו בבית ולא רואה את הזולת. כשאני כאן מול סרנה, ויש לי מה להגיד לו, אני לא אכניס לו בעם אמא שלו ואני לא אגיד לו, מפני שאני רואה אותו, אני מקבלת קיו פיזי ממנו. נכון, אז היא מגוננת הרשת, זה מה שאמרת. לא, הרשת לא מגוננת. הרשת עושה משהו אחר. הרשת יוצרת מצב שבו מתוודעים רק לחלק מן האדם, מה שהוא כתב באותו רגע. וזה, כשאני לא רואה אותו פיזית, זה יכול להעלות לי את הג'ננה בצורה כזאת, כמו... למי שנמצא בכביש, בפקק, מאחורי מכונית, ולא רואה את האדם. הוא יתחיל לצפור ולקלל. אז מה עושים? כשהוא רואה... יש חמיצת דין יוצר. כשהוא רואה... ולינץ'... לזה אני קוראת מגונן. ככה מתחילים לינץ'ים, ככה מתחילה אלימות, ככה מתחיל... הלוואי שעשרה סודנים יעשו את הבת שלך. אז מה צריך? צריך יותר לתבוע? זה הפתרון? לא. צריך ללמד אזרחות. וצריך להתחיל מכיתה א', ולהגיד שחופש אין פירושו, מותר לי הכל ותמיד. וכל מה שבא לי וכשבא לי. צריך להגיד שחופש הביטוי של אדם אחד, מן הצד השני, יש את החובה לשמור על חופש הביטוי. רק מילה אחת לכולכם. החינוך אגב הוא לא באזרחות ובבית. את צודקת מאחור, אבל אין לנו זמן. החברה הישראלית על סף תאום כבד וקשה. את צודקת, 100%, אין לנו רק זמן להתחיל עכשיו מכיתה א', כי כבר בכיתה א', אבל עוד לפני כיתה א'... מתי יהיה לנו זמן להתחיל, רני? מחר בבוקר, אבל לפני זה... נו קדימה, בוא נתחיל. אבל רגע, לפני שמתחילים, ובניגוד לדעתך, יגאל, אני חושב שרק במקרה, מכיוון שאנחנו על סף תאום, ואנחנו כמה שנים צועקים את זה, רק אף אחד לא מקשיב, אם לא תבוא חקיקה מיידית, אנחנו לא נוכל... איזה חקיקה? קודם כל, יוזמה של האוניברסיטה. זה דבר אחר. דבר שני, יוזמה שלה, אבל גם חוק. מפני שברגע שאוניברסיטה של פרופסור רייכמן תתחיל מחר בבוקר לסייע לאזרח, להגיד תביעות דיבה, אז כל אוניברסיטה, גם אוניברסיטת תל אביב וגם אוניברסיטת בר אילן ואוניברסיטה העברית, כל האוניברסיטאות במדינת ישראל, בסדר? שאני חבר באותה אגודת ידידים בכל האוניברסיטאות האלה. יגאל, אני רוצה שאתה, בכל זאת, אתה אומר שאי אפשר לחוקק חוקים חדשים, אבל בכל זאת, ואתה אמרו לך שקיללו אותך וזה לא הפריע לך והמשכת את חייך, אבל בכל זאת... הפריע לי, אבל חופש הביטוי הוא ערך... אנחנו לא יודעים אם בן אדם לא צריך להגיע להתאבדות כדי שזה יפגע בחייו וים לילות. כמה אנשים התאבדו? רגע, איסורי ורטר הצעיר גרם למאות מתאבדים. אבל לא צריך להתאבד בשביל שבן אדם חייו יערסו והוא יסבול מאוד. לא, באשמתו. חוק לשון הרע שלנו לא מותאם לעידן האינטרנט, הוא לא מותאם לסוג הזה של השיח, הוא לא נותן תרופות לבעיות שלנו, אבל אסור לנצל את הבעיה הספציפית הזאת של אלימות ברשת כדי לסתום פיות ולהגביל את חופש הביטוי. נדמה לי שזה מה שחלק מהפוליטיקאים שלנו עושים. כולכם יודעים מה לא צריך לעשות, אבל מה כן לעשות אני לא... סליחה, אני קראתי עשרות פסקי דין בערכאות נמוכות, אני לא רואה את הבעיות. הקיום של הפלטפורמה האינטרנטית איננו משנה את ההיקף של ההגנה של החוק. בכלל. חברים יקרים, תודה רבה. אריאנה מלמד, תודה רבה. רני רביגל סרנה ודוקטור יובל קרניאל, תודה רבה לכם. מיד נהיה...